שלום לכולם, אני תמיר גפן מ-ALM Toolbox. בימים האחרונים עבדנו הצוות שלנו ואני להרים סביבה CI, Continuous Integration או אינטגרציה רציפה בעברית, כסביבה משלימה לאפליקציית המגן של משרד הבריאות. עשינו זאת בצורה וולונטרית, כי אנחנו חושבים שזו אפליקציה חשובה למלחמה בקורונה, ושככל שתהיינה יותר הורדות, אז האפקטיביות שלה תעלה ויהיו פחות נדבקים ופחות חולים. פיתחנו זאת גם לאור תגובות שראינו באינטרנט של אנשים שחוששים מהורדה שלה, ולאור זה שהאפליקציה פותחה ללא בדיקות קוד אוטומטיות ובעצם ללא צד ה-DevOps, וגם מתוך מטרה לעזור למפתחים לאתר באגים שאולי קיימים באפליקציה, ולספק להם כלי שינחה אותם על פתרון לבעיות שהם מצאו. הבנו בעצם שבדיקות כאלה ופלומבה של בדיקות סקיוריטי מתמשכות כעת ובעתיד יכולות לעזור להגברת האמון באפליקציה, וכפועל יוצא להגדלת כמות ההורדות והשימוש בה. אז מה שבעצם עשינו זה להוסיף שכבת CI אוטומטית, שתרוץ בכל פעם שמוכנס שינוי בקוד האפליקציה, כלומר כל פעם שעושים פוש לגיט. אז הגדרנו בעצם סט בדיקות רחב שכולל Static Code Analysis לפריימוורק שבו פותחה האפליקציה, שזה React, בדיקות Dependencies, כלומר האם הקוד הפתוח שבו משתמשים באפליקציה מתבסס על ספריות קוד פתוח שאין בעצמן קוד פגיע או נגוע, 3 בדיקות לקוד עצמו מבוססות קוד קליימט, שזה בעצם בדיקות תחביר ושגיאות לוגיות שאולי ימצאו באגים, ו-4 גם בדיקות קונטיינרים, לאור זאת שהבדיקות שלנו שאנחנו בעצם כתבנו מורצות עצמם בתוך דוקר קונטיינרס. כל סט הבדיקות הנ"ל רץ כאמור בכל פעם שיש שינוי במערכת, חיברנו את המערכת שלנו לפרויקט גיטאב של משרד הבריאות. השתמשנו אגב בגיטלאב ולמעשה בגיטלאב CI, כי הוא מציע את כל הארבע הנ"ל ומתחבר באופן פשוט לפרויקטים בגיטאב, והכל אגב חינמי לפרויקטים ציבוריים ובקוד פתוח. אז אני אציג סקירה זריזה של הממצאים. פרויקט ה-CI הוא פתוח ובקוד פתוח וניתן לגשת אליו ולצפות בו, ונשים פה אחרי זה את הכתובת. נכון לכרגע אנחנו מסתירים את ממצאי הסקיוריטי בכוונה תחילה, הואיל ואנחנו לא רוצים שיהיו אנשים שנצלו את נקודת התורפה שבו לרעה. יחד עם זאת, אני מזמין את כל מי שרוצה להצטרף לפרויקט CI ולעבור על הממצאים שהתגלו, לשלוח לנו אימייל, אנחנו נאמת את זהותו ואנחנו נצרף אותו לפרויקט עם הרשאות מלאות. המייל להצטרפות מופיע גם עכשיו, המגן@almtoolbox.com. טוב, אז אני עובר לסקירה טכנית זריזה. אנחנו בעצם נמצאים בפרויקט המגן CI, שזה ה-CI שמחובר לפרויקט המגן בגיט-האב. אני הולך ישר לפייפליינס, אני רפרש את זה שנייה. אז מה שאפשר לראות פה, אני הולך לפייפליין האחרון, אז רואים שהוא עבר. כלומר, הפייפליין עצמו עבר בהצלחה, כמובן לא אומר בכך שכל הדברים שהוא בדק היו תקנים, אבל הוא הסתיים בהצלחה. אז אפשר בעצם לראות שהוא רץ על הברנץ' מאסטר, שעל מיוחס לקומית, שלמעשה בעצם זה מיוחס לקוד שמגיע ישירות מאפליקציית המגן, ממאסטר. אפשר גם לראות פה את השם של למעשה זה השם של המשתמש. אוקיי, אני ניגש שנייה לפייפליין, בזריזות להראות את הבדיקות שאנחנו מריצים פה. אז כמו שכבר אפשר לראות, יש פה 5 בדיקות שרצות אגב במקביל. יש פה קוד quality, כמו שהזכרתי מקודם, יש סריקת קונטיינרים, יש dependency scanning, לגלות vulnerabilities ב-open source שאנחנו מסתמכים עליו. יש גם license management, כלומר האם אנחנו משתמשים בקוד פתוח בצורה נכונה, רגולטורית. לא אתייחס לזה וגם זה לא רלוונטי כרגע. ויש פה static code analysis. אוקיי, אז עכשיו אני אלך ישר, אני אתחיל ישר מהדגמה קצרה של הקוד quality, אני הולך לפה, אפשר לראות שיש פה 252 קוד quality issues שנמצאו, לא אכנס לכולם, אבל יש פה בעצם אוסף של שגיאות, זה יכול להיות שגיאות תחביר, שגיאות לוגיות וכו', וכמו שאמרתי, מקווה שיהיו אנשים, מתנדבים, שירצו להאיש מבט, להיכנס ואפילו לתקן את הקוד לטובת כולם. אוקיי, מפה אני הולך לסקיוריטי דשבורד, ופה בעצם אני אתייחס לשתי בדיקות עיקריות שרציתי להראות. קודם כל אנחנו רואים בדשבורד שיש סיכום כללי שיש 25 הודעות ברמת מדיום ויש 115 לואו. אגב, יש פה גם כמה שנמצאות בדרגת סביריטי, דרגת חומרה לא ידועה. עכשיו, מפה אפשר בעצם לראות שזה מבוין לפי סביריטי, מפה אפשר גם לראות את אוסף השגיאות. אז אני אקפוץ ישר בעצם ל-dependency scanning, אני אראה שיש פה בעצם 2 במדיום ואחד בלואו, שווה להסתכל, אני לא אכנס לזה כרגע, בעיקרון מי שירצה אפשר לעשות מפה drill down, אם אני אלחץ על זה עכשיו אז יראו יותר פרטים, כולל הדרכה וטיפים איך לתקן, בעיקרון אפשר גם אפילו ליצור פה אישו לתיקון, אפשר גם לעשות dismiss אם זה רוצים להתעלם.
אוקיי, מפה אני עובר בעצם לסאסט, גם פה אפשר לראות שיש אוסף של vulnerabilities, שגם אותם בעצם אפשר לעשות drill down ולהסתכל, וכמו שאמרתי, אני אשמח שמישהו פה ירים את הכפפה, ובעצם ידאג לקחת את זה לצומת לב ולתקן מה שצריך. למעשה, כמו שהאפליקציה עצמה בקוד פתוח, גם ה-CI שפיתחנו מטרתו להיות בקוד פתוח, ובהמשך, אחרי שהשגיאות הקריטיות באפליקציה יתוקנו על ידי מי שרוצה ומתנדבים, נפתח את הדשבורד של הסקיוריטי לכל מי שרוצה בכך. אני גם אוסיף שאם אתם אנשי DevOps וגם רוצים לראות איך בנינו זאת ולתרום רעיונות לשיפור ה-CI, ואולי אפילו גם להוסיף CD, Continuous Deployment, מוזמנים גם כן לשלוח מייל וניתן לכם הרשאות לפרויקט. אז עד כאן בינתיים ולהתראות.